שמע, אתמול הייתה לי פגישה ארוכת שעות עם איש מאוד נחמד, איש נוגע ללב, איש שיש לו בעיה, הוא אתיופי. זה לא בעיה עקרונית כמובן, במידות רבות זה יתרון, יופיו הפנימי אז. זה בעיה כשהוא בא להתעסק עם הרשויות. תראה מה היה. לפני 5 שנים הבן אדם הולך לעבודה, הוא גר באתר קרוונים בגבעת המטוס בירושלים, הוא גר בקרוון, הוא קיבל אותו כדין, כחוק, על ידי משרד הקליטה, או מי שלא יהיה, עמידר נדמה לי, כן? הוא הולך לעבודה, הוא חוזר מהעבודה, במקום שהקרוון שלו עמד, יש מגרש ריק. אין בית, אין חפצים, אין כלום. הוא מתחיל לרוץ, מתחיל לחפש, מתחיל לברר, בסוף... איך אמרו בתקופת ההתנתקות, מה קורה איתי הבוקר? איך אמרו כמה מידידינו החכמים? אותה ממשלה שהיה לה את הסמכות לשים אותך שם, יש לה את הסמכות גם לזה? אוקיי. אז לא אותי עכשיו מההתנתקות. לא, בסדר, בואו לא נפריע לסיפור שנייה, אני אספר לך אותו במעט פרטים, כי ככל שהפרטים מתווספים, פשוט נהיה לי חרון אף וחרון מעי שאני לא יכול לשאת. זה מתחיל כמו קפקא, כאילו... קפקא חבל על הזמן. עכשיו הוא הולך לברר מה קרה, אומרים לו, אתה חייב 8,000 שקל. אתה מבין? לא נפלה טעות. לא, הוא לא חייב 8,000 שקל, על פי עדותו, כן? טעות שהוא חייב 8,000 שקל, רק שנבין, דמי הסחירות במקום הם 23 שקלים בחודש. כדי לצבור חוק של 8,000 שקל, אתה צריך לגור שם 6 מחזורי חיים, פחות או יותר, אבל נגיד שהוא חייב 8,000 שקל. אז הוא אומר, בסדר, אני אשלם את 8,000 שקל, תחזירו לי את זה. אומרים לו, לא. זה היה 8,000, אבל עכשיו כבר לקחנו לך את הזה, למרות שלא נשלחו שום, אתה יודע, שום צווים, שום צווי פינוי, שום התראות, באו ולקחו. אבל אומרים עכשיו אתה חייב כבר 35, כי כבר לקחנו, וההוצאה לפועל, והשופל, והמופל, והעורך דין, עכשיו 35. עכשיו בן אדם עובד בתור מאבטח, אתה יודע, באתר קרוונים, איפה 35,000 שקל, עולה חדש מאתיופיה. אז הוא אומר, לפחות תביאו לי את החפצים שלי, אין חפצים. נגמר. כל חפציו, כל מסמכיו שמוכיחים שהוא גם... מול מי המגעים האלה נעשים? מול עמידר. החפצים שלו, המסמכים שלו שמוכיחים שהוא כן שילם, ושהכל בסדר, ושהוא קיבל את זה כדין, הכל בקרוון. יותר מאוחר, בהמשך הסיפור, כל החפצים יוצאו מקרוון ויאוחסנו במחסן של המדינה שגגו דולף, ולכן גשם ירד והשמיד את הכל. תראה. כולל תמונות אמא שלו מאתיופיה, וכל מה שהיה לו, עכשיו האיש הזה, לא יודע, אולי ראית אותו בירושלים, 5 שנים מאז הוא באוהל מול משרד ראש הממשלה. 5 שנים הוא זועק את זעקתו. 5 שנים הוא אומר, אני רוצה רק דבר אחד, תחזירו לי את הקרוון שלי. לא רוצה כלום. אומרים לו, לא, אבל זה אתר לפינוי, לא נוכל להחזיר לך את הקרוון. אבל לא מפנים את הקרוון. כשיפנו, תחזירו לי את הקרוון. עד אז, תנו לי לגור. בקיצור, הבן אדם הפסיק לעבוד. הפסיק את כל חייו, הוא גר באוהל עם שלט, גם את האוהל לקחו לו, גם את השלט לקחו לו, אמרו לו, אתה לא יכול להיות פה עם אוהל ושלט. ואתה יודע, כשאנחנו שומעים את כל הסיפורים האלה של האנשים שמסדרים להם מגדלים... מה שמו? אדגו סלהו. איש, באמת, אתה יודע, ודרך הסיפור שלו, של אדם תם וישר, וירא אלוהים ושר מרע, אתה רואה איך לקחנו עלייה שלמה, ודרסנו להם את הלב. פשוט דרסנו להם את הלב. באלימות, באכזריות. סתם ככה, כי הם לא מדברים את אותו קו תרבותי. כל העוול הזה שאתה פורס בפנינו, זה סיפור באמת שממעך את הלב ממש. הרי הכל היה, בשלב מסוים של התפתחות הסיפור, הכל היה בידיו של פקיד אחד. נכון. שהחזיק חותמת, נכון, והיה יכול באותו רגע לצאת להפסקת קפה או לא, והחליט להוריד את החותמת בכל נפץ על התפסים, ומאותו רגע חיים שלמים שאנחנו כיהודים מאמינים שהם עולם ומלואו התרסקו אל תוך עצמם, וזה פשוט, זה נורא. ואני זוכר פעם כשהיו כל מיני מאבקים שנשאו דגלי קיפוח מסוימים, אז היו אנשים שאמרו, שימו לב שלקיבוצים מוחקים חובות, ואילו עיירות פיתוח משקמים. מעולם לא קרה ההפך.
מעולם במדינת ישראל לא שיקמו קיבוץ ולא מחקו חובות לעיירת פיתוח. תארו לעצמכם, פקידים יקרים והמחזיקים בחותמת, שבגלל חוב של 8,000 שקלים לנפש הייתם סוגרים קיבוץ. כי זה מה שעשיתם לאדגו. יא אלק. באמת יא אלק, באמת. באמת, ואתה יודע, מי לא ניסה להתערב, מי לא ניסה, ואני רואה אתמול, קראתי את כל המכתבים, מאות של מכתבים, עכשיו הבן אדם, רק ככה עוד פרט אחד, הוא לא, הוא כל יום, מאז שזה קרה לי, הוא כל יום שולח מכתב. הוא הראה לי את הקבלות על כל המכתבים שהוא שלח, 1,500 מכתבים בערך. כל יום הבן אדם שולח מכתב, כל יום הוא מנסח אותו מחדש. זה עוד דבר, הנטייה שלנו ברגעים שבהם העוול הוא עז מדי, הוא פילהרמוני, להפוך את חיינו לאובססיה תזמורתית, לדבר אחד. בסדר. ואת זה באמת... זה קשה מאוד. ניסיתי, אבל תראה. אי אפשר. הבעיה שכאשר לקחו את ביתו, לקחו גם את זכויותיו לקבל דירה כמפונה של אתר קרוונים. מה שיש לכל שכניו שם שהם גרים. זאת אומרת, זה לא רק שלקחו לו איזה צריף מחורבן, אלא לקחו לו את כל חבילת ההטבות שיכלה להיות שלו. מוכנים לשים אותו בירוחם או במין מקום כזה, אבל משפחתו בירושלים, הוא רוצה להיות בירושלים, הוא עלה לישראל בשביל להיות בירושלים. הוא אתיופי מאמין שרוצה להיות בירושלים. אתה יודע, בשביל אתיופים בירושלים זה הכל. מצופה זהב בדמיונם, וכל האנשים טובים, ואין מחלות ואין מוות. אלה שכתוב יכולים לעשות מה שהם רוצים.